ופאא עבאהרה היא האישה הקורבן מספר 20 מתחילת השנה אשר נרצחה על ידי גבר אלים. ואתה, כבוד היושב ראש, היית בוועדה שהציגה בפנינו את התוכנית הממשלתית למיגור הפשיעה, כך שהתוכנית מודדת את עצמה למגר את הפשיעה והאלימות בחברה הערבית על ידי פתיחת יותר ויותר תחנות משטרה, לגייס יותר ויותר גברים מהחברה הערבית, במיוחד גברים מוסלמים, למשטרה, לצבא, לכוחות הביטחון. בואו נשמע את הסיפור של החשוד הראשי העיקרי ברצח של ופאא עבאהרה. הוא היה בכלא לא פעם אחד ולא פעמיים, הורשע בעבירות אלימות משפחתיות, אותה משטרה שחררה אותו, אותה משטרה לא תפסה אותו עד הרגע הזה, אותה משטרה לא הצילה את ופאא ולא הצילה כל כך הרבה נשים בשנים האחרונות. לצערי, המשטרה כל שני וחמישי מוכיחה בחברה הערבית שהיא לא דואגת לביטחון האישי, לא של הערבים בכלל ולא של הנשים בפרט. המשטרה יש לה יד בהעלאת אחוז הפשיעה והאלימות בחברה הערבית בזה שהיא לא פועלת באופן מיידי. רוצח שרצח באור יום בכביש ראשי בנוכחות אל מול עיניהם של תושבים, הוא יודע שהמשטרה לא עושה כלום ולא תעשה כלום. תודה.